הגמרא אומרת, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. מה זה נוקף? מה אומרת? דם ניקוף מרצה כדם עולה. מה זה דם ניקוף? פציעה קטנה. עשית ככה, פה היה מסמר, תק, איי! דם? הדם הזה מרצה כמו דם עולה. כמו שהדם של העולה מרצה, גם זה מרצה. אבל כל זה בתנאי? מתי? מתי איסורים מחפרים? תמיד? אומרת הגמרא, מתי איסורים מחפרים? גמרא מסכת ברכות, אם תשים אשם נפשו. מה זה אם תשים אשם נפשו? אומרת הגמרא, מה קורבן אשם אינו מחפר על הלדעת בעלים, אף איסורים אינם מחפרים על הלדעת. זאת אומרת, אם אני מקבל את זה באהבה, ואומר, אבא שמך לעד. תודה רבה ריבונו של עולם, וואלה, הבאת לי את זה, שיהיה כפרת עוונות. זה כמו קורבן עונה. זה מרצה. זה מחפר. זאת אומרת, שתי אנשים יכולים לקרוא להם אותו מקרה, זה יקבל זפת, זה יקבל זפת. זה אמר תודה, הרוויח. לפחות זה חיפר לו. השני לא אמר תודה והתרעם, סתם קיבלת מכה, לא יצא ממנה שום תועלת. חבל. לפחות היית משתמש בה. מדהים. דם ניקוף מרצה כדם עולה. זאת אומרת, שאני חי באמונה, הכל בסדר. כל הבעיות מתחילות, רבותיי, כאשר אדם חלילה, וזה לא קל, עוד פעם, זה לא קל, אין אדם, וזה מפורש בחזל, אין אדם נתפס על צערו. קדוש ברוך הוא, לא, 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 לא תופס אותך על הצער שלך. גם אם אתה בתוך הבטן שלך נטחן, עזבו אותו, זה הבן שלי, בסדר, אני מבין אותו, תשמע, מה היה, מסכן, הוא עובר מה שעובר. אבל רבותיי, תדעו לכם, מי שזוכה לאמונה, וזה לא בא בקלות, זה צריך מלחמות, זה צריך תפילות, זה צריך התחננויות, זה צריך בחיות, זה צריך ממש האדם לרצות את השם. ולבקש מהשם יתברך, ריבונו של עולם, תן לי את הכוח להיות מאמין באמונה שלמה בכל מה שאתה עושה. בין בגשמי ובין ברוחני, הכל אני ידע שהכל זה רק מהיד שלך, ואתה בעל הבית. ואין מקרה בעולם כלל ועיקר, תתפלל על זה. רבותיי, דעו לכם, זה לא בא בחינם. יכול להיות אדם ילמד גמרות וילמד זה, ואין לו אמונה. אין לו אמונה, בשעת זה בום, הוא התרסק. ויכול להיות רבותיי, אדם אחר לא לומד כל כך הרבה תורה, אבל הוא כן עובד, וכן מתפלל השם. הוא יותר עובד השם ממנו. יש לו אמונה יותר מזה. אז מה? לא חבל. כבר בתוכו, תתאמץ. ויש לכם בעולם רבותיי מתנה כמו אמונה. אדם הזה הרבה יותר שלב מכולם, יותר שמח מכולם, מקבל כל דבר אחרת מכולם. זה אדם בלתי פגיע, בלתי שווה. משתבח שם עולם, הכל טוב.